תשאלו ילד קטן מה הוא רוצה להיות כשיגדל, מיד הוא עונה. שוטר, טייס. ככל שהוא גדל הוא פחות החלטי. נראה לי שאני אלמד מנהל עסקים. לא, אולי כלכלן? לא, אולי ניסע להודו? כל הקטע הזה של רצון הולך ומתערפל ככל שמתבגרים. הלוואה שמנה של 20% ריבית לאיזה 100 שנה, תנאים מצוינים למשכנתה נוחה עם קרן לפנסיה ונקודות יציאה. אני לא רוצה לקבל החלטות, לקחת אחריות, להתחשב בנסיבות, לדעת מה אמרו אתמול בחדשות, אנשים קטנים עם בעיות גדולות. אני לא רוצה להתבגר, להשלים, להסתגר, לקבל את זה ולוותר. אני לא רוצה להתבגר, לא רוצה את הבוס על הראש, 2 מכוניות וילדות 3, ועד הבית, משמר השכונה, לריב עם השכנים ולטפל בגינה. לא צריך להחזיק מניות, לקנות חיים זה לא אומר לחיות, ללמוד להתפשר ולעגל פינות, המון מציאות אבל אין חלומות. לא רוצה להתבגר, להשלים, להסתגר, לקבל את זה ולוותר. אני לא רוצה להתבגר, לא רוצה להתבגר, להשלים, להסתגר, לקבל את זה ולוותר. אני לא רוצה להתבגר. שהכל כבר צפוי וגלוי וידוע, ואין יותר סודות, הכל בתוך הריבוע. להיות מכובד, מיושב ורגוע, לשלם את המיסים, לשלם את הביטוח. אני לא רוצה לאבד את זה ולהפוך להיות אחד כזה, אבל לא קונים אותי כל כך מהר, לא קונים אותי כל כך מהר. אני לא רוצה להתבגר, להשלים, להסתגר, לקבל את זה ולוותר. אני לא רוצה להתבגר, לא רוצה להתבגר, להשלים, להסתגר, לקבל את זה ולוותר. אני לא רוצה להתבגר. אני לא רוצה להתבגר, אני לא רוצה להתבגר, אני לא רוצה להתבגר, אני לא רוצה בשמיים יפה התכלת ואני מצייר עננים, אז אומרים ההורים הוא ילד, גם אנחנו היינו קטנים. הגדולים שואלים הוא ילד, מה תרצה לעשות כשתגדל? שאלה שכזאת מבלבלת ואני לא יודע בכלל איך אדע, ועוד אין לי ילד, זו חידה ותשובה לי אין שאדע. לא אהיה כבר ילד, בינתיים לי שיר מתנגן, כן כן איך אדע, ועוד אין לי ילד, זו חידה ותשובה לי אין שאדע. לא אהיה כבר ילד, בינתיים לי שיר מתנגן, מתנגן. במילים בצלילים האלה אשחק מאושר בשירים, ואומרים ההורים נו ילד, ואומרים וחוזרים ואומרים, אז אני מתבייש כאילו וחושב לעצמי מחשבות, ואני לא עונה אפילו כשאגדל אז יהיו לי תשובות. איך אדע
שלום לכל השמיניסטים, אנחנו רוצים לאחל לכם המון בהצלחה לאיפה שלא תלכו, ואנחנו תמיד, יהיה לנו נקודה חמה בשבילכם, פה בלב, במגדל העמק. אוהבים אתכם, מלא בהצלחה. אוקיי, שמיניסטים יקרים שלי, שבט נעלה. אני רוצה לאחל לכם בהצלחה ממש ביציאה לחיים. זו תקופה מאוד משמעותית, שאני בטוחה שאתם תהיו גדולים מהחיים ותעשו לנו הרבה נחת בכל מקום שלא תהיו. אני מאחלת לכם שיהיה לכם טוב, ושממש כל מקום שתגיעו אליו תפרחו ותצמחו ותהיו, תעשו כמו שנועדתם להיות. אוהבת אתכם מלא. ביי. לבנות מחזור י"ח, מחזור חי, תמשיכו לעשות חיים בדרך החדשה שלכם, תצליחו בשירות הלאומי ותהיו שוות כמו תמיד במה שאתם עושות. אני סומך עליכם ובטוח לכל מקום שתלכו יגידו איזה כיף שהגיעו אלינו בנות מחשמונאים. בהצלחה. אהובים, שיהיה המון בהצלחה, שכל אחד בתפקיד שלו ובמקום שלו יהיה הכי טוב שהוא יכול והכי משמעותי, ונתגעגע אליכם המון. שבט נעלה הגברברים והגברברות, ישיבה תיכונית, אולפנה היה נחמד והכל, הגיע הזמן אבל הכיף האמיתי, שהשבט יעלה שלב, יתפוצץ כמו זיקוק לכל מרחבי הבניין והעשייה של העם שלנו, בתקופה הנפלאה הזאת של הגאולה, שכל אחד יפעל מתוך רצון לקדש את שמיים, מתוך שליחות עצומה, כל אחד בסגנון הייחודי שלו. פשוט לא נגמר, אני גם רוצה לנצל את ההזדמנות ולהגיד תודה רבה לכל אחד ואחד מכם על מה שלמדתי, קיבלתי ואני ממשיך לקבל מכם. שיהיה לכם בהצלחה, כל אחד הולך להגיע רחוק, אתם לא מבינים עד כמה. מה הולך? ממש, תפסתם אותי כמה דקות לפני שבת, אני צריך עוד להתקלח, אין לי זמן. לא הספקתי לחשוב על משהו יותר מדי רציני להגיד לכם, אבל בהצלחה בכל מקום שתלכו, בטוח שתעשו חיל. אם הגעתם, אם חפץ בנו השם, שקראנו בפרשה האחרונה, אפשר לעשות הכל אם הגענו עד עכשיו, אפשר באמת להגיע לכל מקום. תהנו, אתם תצליחו בכל מעשי ידיכם. מזל טוב, כל הכבוד, ובהצלחה לכל אחד בהמשך. שלום שבט נעלה, הדוכסים, הדוכסיות. אני לא מאמינה שאתם מסיימים י"ב, זה די מטורף. אתם יודעים, רב נחמן אומר, בעיקר לא להתפחד כלל. מה ההבדל בין להתפחד או לפחד? שלהתפחד זה להמציא עצמך פחדים. אני מאחלת לכם שבדרך החדשה שלכם, שכל אחד ואחת מכם תגיעו עם כל הכוחות שלכם, תעשו הכי טוב לעם ישראל ואל תמציאו פחדים. רוצו קדימה עם כל הכוח, עם כל האנרגיה, כמו שאתם יודעים. אני מתה עליכם, חולה עליכם, מתגעגעת עליכם. אני פה תמיד לכל דבר אוהבת. לבני מחזור י"ח, מחזור חי, לא שכחתי אתכם. מה לעשות, הבנות תמיד יותר טובות. לא נורא, אבל גם אתם מוצלחים, מוכשרים. סומך עליכם, שתמשיכו לקדש את שמיים איפה שאתם. מאחל לכם המון הצלחה. בוגרי י"ב היקרים, אני לא מאמינה שאני אומרת את המשפט הזה שאתם כבר מסיימים י"ב ועוד מעט יוצאים לחיים האמיתיים. אתם יודעים שיש לכם נקודה מאוד חמה אצלי בלב. המחזור הראשון שאני חינכתי, והיה לנו קשר מאוד מיוחד מבחינתי, שהיה משהו בין תלמידים לחברים, לילדים שלי. ממש הרגשתי אהבה מאוד מיוחדת אליכם, לכל השכבה הזאת, ואני מאחלת לכם המון הצלחה ומתגעגעת ואוהבת אתכם, ואני אשמח שתבואו לבקר. טוב גוזר, חתוך את השמיים, טוס לאן שבא לך, רק אל תשכח, יש נשר בשמיים.